לפניכם, החלק השני של הסוס הטרויאני, איך הדיפ סטייט של וקסנר משתלטת על מדינת ישראל. הרעיון היה לממן לבחירי המערכות השונות מלגה מלאה במסגרת לימודי מנהל ציבורי לתואר שני באוניברסיטת הרווארד בארצות הברית. וכך, לאחר שנת לימוד פרוגרס אמריקאי, עם מחויבות לקרן שמימנה להם כ$1,000,000 כל אחד, הם חוזרים למוקדי הכוח בשלטון בישראל. המצב המטריד בו קרן עתירת ממון מעסיקה בכירים ישראלים ומתגמלת אותם בהון עתק, ומצד שני מהווה מונופול של ממש על הכשרת צמרת השירות הציבורי בישראל, אינו יכול להמשיך עוד. הקרן שמה לה למטרה למחוק את צביונה היהודי של מדינת ישראל. היכן אנו פוגשים את אג'נדת וקסנר? וקסנר בבג"ץ. בוגר קרן וקסנר, שופט בג"ץ חאלד כבוב. כבוב מונה לעליון כאשר חלק מחברי הוועדה לבחירת שופטים מתנגדים למינויו בשל העובדה שהוא נפגש עם אישי ציבור מוסלמים שתמכו בטרור. פסקי הדין השנויים במחלוקת של כבוב ממשיכים לעורר סערה. בוגר קרן וקסנר, שופט בג"ץ עוזי פוגלמן. ההשקפה הפרוגרסיבית של פוגלמן כבודה במקומה מוזנח, אבל הוא לא יכול לכפות על מדינת ישראל את השקפת עולמו. איש לא הסמיך אותו לכך, וזו פשוט חוצפה ממדרגה ראשונה. בין פסיקותיהם, הכרה בנישואים בזום, ביטול הריסת בתי מחבלים רוצחים, הריסת בתי יהודים, ביטול חוק למניעת הסתננות, חיוב לטיפול במשפחות מרצחים מהחמאס, הריסת בית כנסת, הכרה בגיור רפורמי לחוק השבות. וקסנר בפרקליטות. בוגרת קרן וקסנר, משנה לפרקליט המדינה, נורית ליטמן. בוגר קרן וקסנר, פרקליט המדינה, משה לדור. כל כך ברור לכולם שעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה היא זו שמחייבת את הרשות. הוא הקובע. האמנם? אז מי באמת הקובע? החלטת ועדת אגרנט באשר ליועץ המשפטי לממשלה אין לו סמכות בלעדית של ממש. הוא הקובע. החלטת ועדת שמגר רשאית הממשלה להחליט לפעול לפי שיקול דעתה היא. הוא הקובע. היועץ המשפטי לממשלה הוא הפקיד הכי בכיר, אבל הוא פקיד. ואתה משאיר בידיו את הזכות לפטר את הממשלה. וקסנר במשטרה. בוגר קרן וקסנר, בת ניצב, יואב תלם. מכחיש בעדותו כי המשטרה צוטטה לאזרחים בניגוד לחוק. משטרת ישראל מברכת על הממצאים, לא נעשתה כל פעולה בניגוד לחוק. לאחר כשנה הוא מודה שחלק מהפעלת הרוגלות הייתה בניגוד לחוק. בוגר קרן וקסנר, תת ניצב ערן קמין. תת ניצב ערן קמין. במהלך החקירה הוא הסתיר ראיות, הוא שיקר, העיד עדות שקר, שיבש הליכי משפט, הוא קיבל צו לא חוקי להאזנות סתר. 3 שופטים מחוזיים קבעו את הדברים האלה כל אחד לחוד. תת ניצב ערן קמין הוא עבריין סדרתי. וקסנר בצה"ל. בוגר קרן וקסנר, אלוף נועם טיבון. שבסופו תקום לצד מדינת ישראל מדינה פלסטינית עצמאית. בוגר קרן וקסנר, סגן הרמטכ"ל לשעבר יאיר גולן. אלה לא אנשים, אלה תתי אדם. צריך להיות ברור לממשלה הזאת, כן, המילואימניקים לא יתייצבו, פשוט לא יבואו. הסוס הטרויאני, למי תהיה הנאמנות שלהם? למדינת ישראל או לדיפ סטייט של וקסנר? בפרק הבא מנזקי הדיפ סטייט של וקסנר.